ייחודית רק למזגנים. גם בכל מה שנוגע למקררים, אין פיקוח על הטכנאים שמתקינים אותם. שלום, שי? ובמקרה של המקררים, הסכנה הפכה להיות מאיימת במיוחד מאז שלחלק גדול מהמקררים שלנו נכנסו גזים נפיצים ודליקים, כפי שמראה לנו שי ירון כשאנחנו מבקרות בחנות שלו. מקרר זה דבר מסוכן? בעיקרון זה לא דבר מסוכן, אבל בתוך המקרר יש גז מסוג R600, שהוא גז מסוכן מבחינה בטיחותית, הוא גז דליק ונפיץ. בואי נראה לך. בשמחה. אז ככה נראה האחורה של מקרר? כן, ככה נראה החלק האחורי של המקרר. בתוך הצנרת זורם למעשה הגז. הגז זורם גם ביחידה הפנימית, בתוך המקרר, וגם בחלק החיצוני. מספיק שהצינור הזה נפגע, הגז יכול לדלוף החוצה. חשוב להבין שגזים תמיד היו בשימוש במקררים, רק שהגזים הישנים יותר לא היו דליקים. מצד שני, המומחים טוענים שהם פוגעים באיכות הסביבה. יש באמת בעיה של התחממות כדור הארץ כתוצאה מהגזים במקררים ובמזגנים? אין שום ספק. יש חור באוזון, והוא הלך וגדל ככל שהשתמשו בחומרים האלה. זו הסיבה לכך שבשנת 2001 אושר לשימוש בישראל ה-R600, הגז הדליק אך הידידותי לסביבה. אבל רק בשנים האחרונות הוא נכנס באמת לשימוש ביותר ויותר סוגים של מקררים. אם המקרר שלכם מכיל אותו, אמורה להיות עליו מדבקת אזהרה. אבל כפי שאנחנו מגלות מהר מאוד, זה לא בהכרח קורה. על פי מכון תקנים, כל מקרר אמור להגיע עם תווית. רגע, אבל פה יש תווית? איפה במקרר התווית? במקרר הזה אין תווית. אז אפילו אין תווית. פה אין תווית. אבל אני יכול לראות לך דוגמה של מקרר אחר, ששם יש תווית. הנה תווית מאוד ברורה. כן, פה יש תווית ברורה. אזהרה, זהירות סכנת אש, אזהרה שמור על פתחי עברור, אזהרה אין לגרום מלא אזהרות.